זו גבעה עליה מתחולל מאבק. היא ממוקמת רק כמה מאות מטרים מהעיירה הפלסטינית בצפון הגדה, ממש מתחת לאוניברסיטת אריאל. העיר הפלסטינית נקראת סלפית. על הגבעה ממוקם מאחז לא חוקי, והסיפור שמתרחש הוא על ניחוס קרקעות מתמשך שמתנהל תחת הרדאר של התקשורת הישראלית. محافظة سلفيت تقريبا 86 ألف مواطن فلسطيني بيقابلهم تقريبا 80 ألف مستوطن. אנחנו בדיוק פחות יותר במרכז של הגדה. הרשות הפלסטינית מחולקת ל-16 נפות, או בערבית מוחפדת. סלפית היא עיר הבירה של מחוז סלפית. חיים בה כ-11 אלף נפשות, עם מעוז המפלגה הקומוניסטית הפלסטינית. יש בה בית חולים, ועל פי האתר הרשמי של העיר, מקור שם סלפית הוא כנעני, ומשמעותו סל ענבים. נפת סלפית כוללת כ-18 כפרים נוספים, ומפורסמת בכך שיש בה הרבה מקורות מים, וכי היא מייצרת תנובה רבה של שמן זית. אריאל, אשר מבנתה בשנת 1978, היא שכנה של סלפית, וההתנחלות הגדולה ביותר באזור. אבל ממש לא היחידה. יש באזור גם את יקיר, קירת נטפים, רבבה, חוות יאיר ועוד. בשנה האחרונה, תושבי האזור מרגישים שמנסים לנשל אותם מעוד ועוד קרקעות. אין למשקל מעל מסטאוטנים, חסת המסטאוטנית יקיר. כמו למשל, הסיפור שקרה לאמר. אני עמר אבו חג'לה, עמר אברהים אבו חג'לה מן דריסטיה. שער חמסה ב-2020, התפאג'את אינו שוויית זעורן, מסטאוטנים, בעמלו מסבח. בדיית אינשע מסבח אלהון, זי בדון יתנזהו, בדון יסבחו, בדון. ורוחנו על הארד. واجوا المستوطنين واجت الشرطه الاسرائيليه من اريل اللي هو مسؤول المنطقه هاي اسمه شادي عربي من عرب اسرائيل طلب منا اول ما رحنا هناك ولا بقول لنا انتم هذه الارض محميه طبيعيه قلنا لا لا هاي مش محميه طبيعيه هاي ارض لنا فطلب من اللي وراء الارض وراء الارض طبعا كان موجودين بهيئه الجدار والاستيطان في رام الله تواصلنا معهم في رام الله امنوا لنا الوراء واخراج القيد وملكيتنا للارض الارتباط الاسرائيلي اخذ نسخه الارتباط الفلسطيني اخذ نسخه الشرطه الفلسطينيه في سلفيت اعطيناه النسخه هيئه الجدار والاستيطان طبعا موجود عنده النسخه عامر اصلح له اخيخ شاكركا بمعنى شيخت له وبصعد مفطيا المنال الازرخي راست ابريخه سوف توف وكل توف مماش لو كما خدشين اخركا اخو جيله שמתנחל يكير منسين شوف لجنوب له الادامه שוב ושוב עמר ניסה להגן על השטח, הפעם חמוש בצו ישראלי. זה לא עזר לו. הצבא עצר אותו, שם אותו בכלא לארבעה ימים, דפק לו כנס של 3,000 שקלים, והוציא לו אפילו צו הרחקה. צו הרחקה מקרקע פרטית שישראל הכירה בכך ששייכת לכפר דיריסטיה. אם יש לכם רגע של what the fuck כשאתם מבינים שבערמומיות מתנחלי יקיר הצליחו להרחיק את עמר מהקרקע שלו, תקשיבו לזה. זוכרים שעמר סיפר שהקצין שדי אמר לו שמדובר בשמורת טבע? זה בגלל שזה סמוך לוואדי קאנה, אחד המקומות היפים בגדה, באזור שהוכרז כשמורת טבע ב-1983, למרות שתושבי דיריסטיה איבדו שם אדמות. רוצים לדעת למי מותר לבנות בשמורת טבע? הכירו את אל מתן, התנחלות שהתחילה כמאחז לא חוקי על אדמות שמורת טבע. במקום שיפנו אותם, המנהל האזרחי אישר להם לגזול את השטח. זה כמעט כאילו מישהו היה מחליט לבנות דירה בלב עין גדי. למה מאשרים למתנחלים בגדה התנהלות שבחיים לא הייתה עוברת בתוך גבולות ישראל? כל הדבר הזה מסמיה תהדף להדף אחד, שהוא סייטר על הארד, ותהג'יר אנס מן ארדיהם. والقانون الدولي لا يسمح بنقل ملكيه من المحتل الى من المحتل الى من يحتله اثناء الاحتلال اي نقل ملكيه هذا ده لو راك السيפור של עמר והתנחלות אל מתן רק בשנה האחרונה נעקרו מעל 3,000 עצי זית במחוז סלפית בלבד ונבנו מספר מאחזים לא חוקיים למרות כל זאת הפעילים מהכפרים לא מאבדים תקווה וזה מחזיר אותנו לנקודה ממנה התחלנו את הסיפור יום שישי תחילת יוני תושבי סלפית מתארגנים לקראת ההפגנה השבועית נגד מאחז חדש בשם נופי אבי, אשר עלה על הקרקע לפני פחות מחצי שנה. זו הייתה הפגנה לא אלימה, לפחות מצד אחד. שמע, אבל הם זרקו אבנים. אבן אחד... אני כמעט הרג אותי, הוא כמעט הרג אותי. עבר לי ככה ליד בסרפוש, גם כמעט פגע בך. נכון. אוקיי. בוא נטפל בהם. מה זה אומר? מה זה אומר מה? שתטפל בהם.
אני מניח שזה דומה למה שמטפלים בצד השני. הקצין במקור אמר לנו שקרא למשטרה מאריאל כדי לעצור את זורק האבנים. אבל שעה מאוחר יותר, ראינו אותו מסתובב חופשי. כמו המתנחלים שסילקו את עמר מהנחלה שלו, אין דין ואין דיין. אמת, המציאות קשה, אבל למרות כל האתגרים, בדיר איסטיה וסלפית לא מבטרים. לא רק על המאבק בכיבוש, אלא גם על החיים עצמם. على البوليد انا وسمعتم كيف مرتاح على البوليد